אם אתבקש על ידי משרד הפנים לתת את הנתונים הביומטריים שלי, אתנגד ככל שאוכל. זיהוי הביומטרי מאפשר לי, כמו שמדברים, לדעת מי הוא מי. המאגר הביומטרי אינו רק הזיהוי, הוא אוסף כל הפרטים במקום אחד, ולכן אם זה דולף, אז יש לי אפשרות לשכפל זהויות, יש לי אפשרות לעקוב אחרי אנשים, הכל נמצא במקום אחד והכל עלול בבת אחת לך ליבו. מאגר ביומטרי בסופו של דבר הוא מאגר דיגיטלי. ברגע שהוא מאגר דיגיטלי, מאוד קל להעתיק אותו החוצה. הדרך היחידה שלנו למנוע זה ליצות מחסומים פיזיים שבהם אף אחד לא יכול להגיע למערכת. אבל אין דרך כזו, כי יש אנשים שעובדים עם המערכת. יתר על כן, המטרה של המאגר הביולוגי היא שאיזה שהם גורמים יוכלו לשאול שאלות את המאגר הביולוגי, הביומטרי. ברגע שיש את הערוץ הזה, באיזושהי צורה, בסופו של יום, מישהו יכול את המידע להזרים החוצה. קובץ המחשב שלי עם, אני יודע מה, הפסוורד ידלוף, זה גורם לי נזק. ואחרי כמה זמן אני יכול לשקם את הנזק שנוצר. אני אשלם כנסות אולי פה ושם, אבטל טרנזקציות, אחליף פסוורדים, אוכל לשקם אותו. כשהמאגר הביומטרי ידלוף, אין דרך יותר לשקם את זה. אנחנו לא יכולים להחליף את תווי הפנים של מדינת ישראל, של תושבי מדינת ישראל, שלא ידעו שהם תושבי מדינת ישראל, או אני יכול בבחירה להחליף את הפסוורד שלי. אני יכול להחליף את הפנים שלי, לא את טביעות האצבעות. ודרך אגב, טביעות האצבעות, יש היום יכולות לקחת ולשים על האצבע שלי איזושהי תווית עם טביעות אצבעות אחרות. חברי הכנסת למיניהם האמינו ללוחשים על אוזנם שהחשיבות גדולה מהכל, ולכן הלכו וכסה מובל, לא אשלים את המשפט, הלכו נאמנה אחרי הלוחשים על אוזנם, בלי לנסות להבין את הסכנה מצד אחד ואת היכולות הטכנולוגיות האחרות. הניסיון האקדמי מוכיח שהבטחות לחוד ומציאות לחוד, ודווקא בכיוון ההפוך של מה שהציבור בדרך כלל חושב. אנחנו מהעולם האקדמי מבינים שיש גבולות ליכולת שלנו להגן או להיצמד להבטחות שמישהו מבטיח לנו שהכל יהיה מוגן. ומאגר מידע זה רק דוגמה לכך. אין מאגר מידע שבסופו של דבר לא עלול לגלוש, לדלוף, ואין מערכת שלא עלול להיות שמישהו אי פעם יוכל לחדור אליה בלא יודעין, לשנות בנתונים או לשלוף מן הנתונים. אם נתמקד במה המטרה של מקימי מאגר הביומטרי להשיג, יש דרכים טכנולוגיות יותר מתוחכמות, טיפה יותר מורכבות לרשויות שרוצות להשתמש בזה, אבל לא בלתי אפשריות שיכולות להשיג תוצאות דומות.